היום הטיפ שלי אליכם הוא איך לסגור לפני שהתחלתם למכור. והטיפ הוא מאוד מאוד פשוט. אתמול נפגשתי עם מישהו שהגיע לסקסס סנטר, והוא פשוט הגיע לבחור חדר. הוא כבר ידע מה הוא רוצה. הוא הגיע כשהוא רוצה לקנות. איך אתם מגיעים למצב שמישהו מגיע אליכם ופשוט הוא רוצה לקנות עוד לפני שניסיתם למכור? זה מאוד פשוט. לפני שהוא מגיע לפגישה, כשהוא רק התעניין ורק ביקש לקבוע, תשלחו לו פרטים שיגרמו לו להבין הרבה יותר. למה אתם לא אומרים לי שהניבה שלי ככה לא מסודרת? תסתכלו על זה. או, לפני שהוא מגיע אליכם לפגישה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לשלוח חומר רלוונטי, לשלוח חומר, את השאלות שבדרך כלל שואלים אתכם, תשלחו כבר את התשובות, תשלחו לו סרטון הסבר, תשלחו לו סרטון הצלחה של לקוח. לא להמיס עליו לשלוח טונה של חומר, לשלוח דברים שהם רלוונטיים לגביו, שפשוט יענו לו כבר על החששות שלו, כדי שכשהוא מגיע, הוא יהיה כבר לקוח מבושל, לקוח חם, אחד שיודע מה הוא רוצה. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה להגיד לו, על הכיפק, אני שמח מאוד שקבענו, שולח לך איזה סרטון קצר שיענה לך על חלק מהשאלות, כדי שהפגישה תהיה יותר יעילה. אז קדימה, מה החומר שאתם מכינים לפני שאתם מביאים מישהו אליכם לפגישה? מה אתם שולחים לו בוואטסאפ, במייל, או כ-attachment ברגע שתיאמתם? תחשבו על זה. רוצים עוד טיפים? חפשו יוץ עסקים שני יהודים בחנות האפליקציות. מעל 2,000 טיפים מחכים לכם שם. כל אחד, זהב. יאללה, שיהיה אחלה יום. ביי ביי.